קצת. לכן אני מאמינה במלחמה בעצם, לרקוד את כל המועקות, לשיר אל תוך החושך, לזרוע לשלוש דקות את הרהובי העושר. ואין לי שום רצון להתיופייר, ההתנסות הזאת היא קטע מאייר, ולא אכפת לי לצפצל, כי המשחק עושה לי כיף, בסך הכל נעים וטוב לי לחפר. עם גיטריסט ומתופף, ועם פלידן שמתחצף, ועם סיכוי אחד לאלף לאופף. ואם הנערה לא תשחק אותה, היא לא תבכה, היא לא תכריז על יום מותה. בסך הכל נעים וטוב לי לחפש.